1, 700, 937. שלום וברוכים הבאים לבית הקפה. בסניף רמת אביב, הקש 1. לסניף צהלה, הקש 2. לסניף צמרות, הקש 3. לסניף... למשלוחים ואיסוף עצמי, הקש 1. להזמנת מקום במסעדה, הקש 2. בית הקפה צמרות, איך אפשר לעזור? היי, רציתי לשאול אם יש לכם מספר? מה? מספר טלפון. אני לא כל כך מבינה. כאילו מספר טלפון כזה שאני יכול להתקשר, נגיד להזמין מקום או נגיד משלוח? כאילו שאני יכול לשאול שאלות, כאילו מספר טלפון להתקשר אליו לשאול שאלות. כן, יש לנו. מגניב. טוב, זה חשוב. אני לא כל כך הבנתי. כן, זה קצת פרדוקס, כן, טוב. אז רגע, אתה באמת צריך? כן, טוב, תביא שיהיה. זה 1-700-700-937. וואי, מה זה תודה? בבקשה, עוד משהו? לא, תודה. דש לגורי, בעצם. אני אמסור. יום טוב. ביי, תודה. ביי.